חייה של תולעת המעבדה המיקרוסקופית C. elegans נמשכים רק כמה שבועות קצרים. בהשוואה לצב שיכול לחיות מעל 100 שנה. עכברים ועכברושים חיים 4 שנים בלבד, בעוד שלוויתן הבלנה, היונק בעל תוחלת החיים הארוכה ביותר בעולם, יכול לחיות 200 שנה ומעלה. כמו רוב היצורים החיים, רוב החיות מתנוונות בהדרגה לאחר הגעתן לבגרות מינית, בתהליך שנקרא הזדקנות. אבל מה זו בעצם הזדקנות? הגורמים מאחורי תהליך זה מגוונים ומורכבים, אבל בסופו של דבר, הזדקנות נגרמת על ידי מוות של תאים ופעילות לקויה של תאים. כשאנחנו צעירים, אנחנו כל הזמן מחדשים תאים כדי להחליף תאים מתים וגוססים. אבל כשאנחנו מזדקנים, התהליך מעט. בנוסף, תאים מבוגרים מתפקדים פחות טוב מתאים צעירים. זה גורם לגוף שלנו להידרדר, כשהתוצאה הסופית היא מחלות ומוות. אבל אם זה תמיד נכון, מה הסיבה לגיוון הגדול בדפוסי הזדקנות ותוחלת החיים בממלכת החי? התשובה נמצאת במספר גורמים, כולל הסביבה וגודל הגוף. אלו יכולים ליצור לחץ אבולוציוני חזק על חיות להתאים את עצמן לסביבה, מה שבסופו של דבר יוצר הבדלים בין המינים בתהליך ההזדקנות. חישבו על המעמקים הקרים של האוקיינוסים האטלנטי והארקטי. שם קרישי גרינלנד יכולים לחיות מעל 400 שנה, והצדפה הארקטית, שידועה גם ככוהוג, יכולה לחיות עד גיל 500. אולי הדבר הכי מרשים בשוכני האוקיינוס העתיקים האלו הוא הזכוכנים, שיכולים לשרוד מעל 10,000 שנה במים קרים. בסביבות קרות כמו אלו, פעימות הלב וקצב חילוף החומרים מעטים. חוקרים משערים שזה גם מעט את תהליך ההזדקנות. כך, הסביבה מעצבת אריכות ימים. כשזה מגיע לגודל, לעתים קרובות, אך לא תמיד, למינים גדולים יש תוחלת חיים ארוכה מזו של מינים קטנים. לדוגמה, פיל או לוויתן חיים הרבה יותר מעכבר, חולדה או נברן, שחיים הרבה יותר זמן יחסית לזבובים ותולעים. כמה חיות קטנות, כמו תולעים וזבובים, מוגבלות גם על ידי מנגנון חלוקת התאים שלהן. הן בעיקר בנויות מתאים שלא יכולים להתחלק ולהתחלף כשהם נפגעים, אז הגוף שלהם מת מהר יותר. וגודל הוא מניע אבולוציוני חזק בחיות. יצורים קטנים יותר חשופים יותר לטורפים. עכבר, לדוגמה, לא יכול לצפות לשרוד יותר משנה בטבע. אז הוא התפתח כדי לגדול ולהתרבות במהירות גדולה יותר, כמו מנגנון הגנה אבולוציוני נגד תוחלת החיים הקצרה שלו. חיות גדולות יותר לעומת זאת, טובות יותר בהתגוננות מול טורפים, ולכן יש להן את היתרון של זמן להתפתח לגדלים גדולים יותר, ולהתרבות יותר פעמים במהלך חייהן. יוצאים מן הכלל לחוק הגודל הם העטלפים, הציפורים, החפרפרות והצבים, אבל בכל אחד מהמקרים האלה לחיות יש התאמות אחרות שמאפשרות להן לברוח מטורפים. אבל עדיין יש מקרים שבהם חיות עם תכונות מגדירות דומות, כמו גודל או סביבות מחיה, מזדקנות בקצב שונה לחלוטין. במקרים האלה, הבדלים גנטיים, כמו האופן שבו תאי האורגניזם מגיבים לאיומים, מסבירים לעתים קרובות את ההבדלים בתוחלת החיים. אז השילוב של כל הגורמים האלו שפועלים ברמות שונות, בחיות שונות, הוא שמסביר את השונות שרואים בממלכת החי. ומה איתנו? כיום לבני אדם יש תוחלת חיים ממוצעת של 71 שנה, מה שאומר שהיא כלל לא קרובה לזו של היצורים בעלי תוחלת החיים הארוכה ביותר. אבל אנחנו מאוד טובים בהערכת תוחלת החיים שלנו. בתחילת המאה ה-20, אנשים חיו בממוצע רק 50 שנה. מאז למדנו להסתגל על ידי שליטה בסיבות הרבות הגורמות למוות, כמו חשיפה סביבתית ותזונה. גורמים אלו ועליות אחרות בתוחלת החיים הופכים אותנו אולי למין היחיד בעולם ששולט בגורלנו הטבעי. המשיכו ללמוד עם הסרטונים האלה ואל תשכחו להירשם. אל תפספסו אף הזדמנות ללמוד משהו חדש.